קומץ קטנטן של אנשים שלא מייצג את הציבור הזה, שלוקח את החוק לידיים. אנחנו לא מוכנים לסבול את זה, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה, אנחנו נפעל נגד זה בכל דרך. זה גורם נזק בינלאומי כבד למדינת ישראל, וזה לא מייצג את הציבור כאן. אני מגנה את זה, ואנחנו נפעל נגד זה, ואני יודע שאני מייצג את כל האנשים שיושבים כאן, ראשי היישובים ביהודה ושומרון, וציבור המתיישבים ביהודה ושומרון. תודה רבה לכם. ראינו היום כיצד 50,000 עזתים עוברים מצפון רצועת עזה לדרום רצועת עזה. הם עוזבים כי הם מבינים שחמאס איבד שליטה בצפון עזה, ובדרום בטוח יותר, יש אזור בטוח יותר שאליו מגיעים תרופות, מים ומזון. הם מבינים זאת היטב. אנחנו נמשיך להחזיק את המעבר ההומניטרי הזה דרומה. נמשיך לאפשר גם מחר לתושבי עזה לרדת מכבלי חמאס בצפון רצועת עזה לדרום רצועת עזה. חמאס איבד שליטה וממשיך לאבד שליטה בצפון.